עוד פעם אני מסביר, כל ידיעה סלש אמונה, אתה אף פעם לא תחווה את השלמות. אתה אף פעם לא תחווה את השלמות. למה? כי אתה מחובר לישות סופית. זה, אתה מבין את זה מה אמרתי עכשיו? כל דבר שתדע אותו, לעולם, לנצח נצחים, תדע אותו סלש, תאמין בו סלש, תחשוב עליו סלש, תרגיש אותו, אתה תמיד תחווה בו משהו כלשהו טוב, אבל גם תחווה בו חיסרון. למה? כי כל דבר יש בו חיסרון. לא משנה מה תחשוב עליו, יש בו חיסרון, אז אתה תמיד תחווה חיסרון. עכשיו, אבל אני טוען שכל ידיעה שיש לה חיסרון היא בעצם אמונה, כי יש לה הפך. הרעיון הוא שכשאני אומר תשתחרר מהאמונה, אם אתה תשתחרר מהאמונה לגמרי, אתה בסוף תצא מהשכל שלך. מה זאת אומרת? כי כל מה שאתה יודע, זה כי השכל שלך אומר לך, זה ככה וזה אחרת. כל מה שאתה יודע. אי אפשר לדעת שום דבר בלי השכל. אם לא לך שכל, איך אתה יכול לדעת משהו? אין לי שכל, איך אני יכול לדעת? עכשיו, הרעיון הוא שגם השכל שלך זה סוג של אמונה. כי אתה מאמין שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון. השכל שלך יודע שזה אחד ועוד אחד זה שתיים, אז אתה אומר, הנה, זה שתיים. אבל זה הכל כי אתה מאמין למה שנובע מתוך השכל. וכשאני אומר תשתחרר מהאמונה, הכוונה תשתחרר אפילו מהאמונה בעצמך, בשכל שלך. השכל אומר לך, מה, אתה לא רואה שזה ישנו וזה איננו? לא מאמין. מי אמר? אולי לא. עכשיו, עוד פעם, ביום יום תאמין למה שאתה רוצה, אבל בפנימיות שלך אל תאמין. עכשיו, מה זה מוביל? זה מוביל אותך לכך. אם אתה לא מאמין בשכל של עצמך, לאיפה זה מוביל אותך? זה מוביל אותך לכך שהתודעה שלך מתחברת למקום שמעל השכל. אם תרצו, שמתחת לשכל. אם תרצו, שמיד, מה שתרצו. יכול להיות את הדוגמה למה זה להאמין במשהו ולדעת ולא להאמין? כן, כן. אז אני אסביר עוד פעם. כל דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, ואת חושבת שהוא נכון, זה נקרא להאמין. כל דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, ונדמה לך שהוא נכון, אז זה נקרא שאת מאמינה בו. עכשיו. עכשיו, שנייה. עכשיו, את רוצה דוגמה לדבר שיכול להיות שהוא לא נכון? כל דבר יכול להיות שהוא לא נכון. כל מה שאת יכולה לדעת, יכול להיות שהוא לא נכון. זה מה שאתה אומר. מה? תבדקי, איך אני יודע, איך אני יודע. אבל הוא אומר, כשאני מדבר על דברים של עצמי, אני לא רוצה להאמין. תסתכלי עוד פעם על פה. אומרים לך, הפלאפון מחייג, תחייגי. בסדר? תאמיני, מה אכפת לך? את רוצה לבדוק, תבדקי, לא רוצה. אבל נגיד בשאלות הפנימיות, לגבי עצמך, בזהות שלך, מי אני? נגיד, אומרת, מי אני? אני הגוף שלי, אני הנשמה שלי, אני פה, אני שם. כל מה שלא תחשבי, יכול להיות שזה טעות. למה יכול להיות שזה טעות? כי יכול להיות הפוך. במחשבה אתה יכול לחשוב שזה טעות, אז אולי זה טעות. אז אם אתה נאחז במחשבה שיכול להיות שההפך שלה נכון, אז אתה בעצם מאמין. עכשיו, אם אתה לא תאמין בכלל, זה יביא אותך למקום של חוסר זהות. זה טוב, אני אומר. זה טוב אם אתה רוצה. עכשיו, אם בן אדם לא יאמין בכלל, לא מאמין אפילו לחוויה שלו, החוויה הכי בסיסית של האדם, זה אני, זה לא אני. זה החוויה הכי בסיסית. זה אני וזה ההפרדה. זה האמונה הכי בסיסית. שהבן אדם כל כך בטוח בה, שהוא אומר, אני יודע שזה אני וזה לא אני. שבן אדם אומר, כל אחד ואחד, מה אתה הכי בטוח? אני בטוח שאני קיים. אבל להגיד אני בטוח שאני קיים, זה בעצם להגיד, אני בטוח שיש משהו שהוא לא אני. אתה לא יכול להגיד אני קיים בלי להגיד יש משהו שהוא לא אני. אין אפשרות. אם אין משהו שהוא לא אני, אז איך אני קיים? אני קיים פירושו ויש עוד משהו. עכשיו, אז הדבר הבסיסי ביותר אצל הבן אדם, שהוא אומר אני יודע שאני קיים, הוא בעצם מתכוון להגיד אני חווה שיש אני ולא אני ואני מאמין לזה. אבל מי אמר לך? אולי זה שאתה חווה זה אני וזה אני, זה לא נכון. עכשיו, אם לא תאמין לראשון, מבחינתי תאמין להכל, רק לא לראשון. אם לא תאמין לראשון, אלא תבדוק, רגע, מי אמר שזה שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, מי אמר שזה נכון? זה שאני מרגיש שהנה, הדוגמה, עכשיו אתה רואה שיש, תפו דוגמה, נגיד, שם יש תמונה אחת, מי שמסתכל לשם רואה משהו, מי שמסתכל לפה רואה דבר אחר, עכשיו, האם התמונה הזאת, ומה שיש שם נמצא באותו מקום, אתה אומר שלא, לא נמצא באותו מקום, עכשיו לכם, מי אמר זה לא באותו מקום? זאת אומרת, אני רואה זה פה וזה שם, אולי זה באותו מקום, לא, אבל אני לא מרגיש שזה באותו מקום, זה אני מרגיש שזה פה, וזה אני מרגיש שזה שם. אבל מי אמר לך, אולי זה באותו מקום, אתה רק מרגיש שזה במקומות אחרים. אולי הראייה שלא מטעה אותך. לא, נניח שהיא לא מטעה אותך, אבל אתה אומר, אבל זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש שיש הבדל, אני יכול להיות פה להרגיש דבר אחר, להיות פה להרגיש דבר אחר.
עכשיו, אם אתה מאמין לזה, אתה בעצם בתוך הוויית מקום, בתוך הוויית צמצום. אבל אם אתה מזכף את עצמך, שאתה משתחרר מהאמונות שלך, בסוף אתה מגיע להבנה שאתה מצליח לחוות את המקום ואת הזמן ואת עצמך לפני האמונה. מה זאת אומרת? אם אלוהים הוא לפני המקום, מעל הזמן, מעל המקום, מה זאת אומרת? שאצל אלוהים, בפרספקטיבה שלו, פה ושם זה באותו מקום, לפני ואחרי זה באותו מקום. זה הכוונה מחוץ לזמן. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יחווה שאתמול ומחר זה אותו, זה אותו רגע, או שימין ושמאל זה אותו דבר, איך הוא יכול לחוות? על זה שהוא יוצא מהמקום. אבל איך אתה יכול לצאת מהמקום? על זה שאתה משתחרר מזה שאתה סומך על החוויה שלך. אם אתה סומך על החוויה שלך, מבחינתך, אם אני חווה שזה פה וזה שם, אז זה פה וזה שם. אם אני חווה שזה אני וזה לא אני, אז ככה זה. אם אני חווה שאתמול ומחר זה שונה, אז ככה זה. בסדר, אז תישאר בתוך חוויית זמן ומקום, זה לגיטימי. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לצאת מזה, אז מה שאתה צריך לעשות זה להפעיל את השכל, להתבונן בדבר, ולראות שזה שאתה בטוח שזה ככה, אולי זה לא נכון. ואז הדבר הזה מביא את הבן אדם לאי ידיעה כביכול, כי אתה לא יכול לדעת שום דבר. כי אם השכל לא צודק, אז אי אפשר לדעת שום דבר. אבל אי אפשר לדעת שום דבר. זה לא בהכרח רע שאי אפשר לדעת שום דבר. כי אם כל התודעה שלך נמצאת באי אפשר לדעת שום דבר, אז גם אין שום חיסרון. כי אז התודעה שלך, אתה בהתחלה אומר, אני לא יכול לדעת שום דבר. אחר כך אתה אומר, אני יודע שום דבר. מה זאת אומרת, אתה יודע שום דבר? שהתודעה שלך כל כולה מחוברת לכלום. ושם אתה בעצם חושב על דבר שאין בו חיסרון. ואז אתה חווה שלמות. מה הבנו? וזה נקרא ידיעה שלמה. מה זאת אומרת ידיעה שלמה? שאין לו הפך. כשאתה לא יודע שום דבר, אז זה נקרא שאתה יודע את הכל בשלמות. איך זה... מי הבין? דיברת על ראייה, ואני יש לי... לפני השאלה, כי מה הבנת? כן. הבנתי שצריך לצאת מהשכל בשביל להתחבר ל... לא צריך, אם בא לך. לא, ברצינות, לא צריך. אני נגיד... לא, זה לא נכון. אני נגיד בא לי להיות מאושר גם כן נניח, אבל אני בא לי להיות מאושר בתוך השכל. אם הייתי עכשיו מתחבר לעין שכל כדי להיות מאושר, הייתי מדבר איתך, נכון? כי לא הייתי יודע שאת פה. אתה מבינה? אתה יכול לבחור. אתה יודע, יש פה ויש פה, אתה יכול לבחור. אתה רוצה לברוח. תחשוב על זה, אתה רוצה על זה, כשאין פה, מה שאתה רוצה. אני, הבעיה שלי, האמת, זה ש... אני מרגישה את הנפרדות מתוך זה שנגיד תחושה של כאב. אתה אומר, אוקיי, אני רואה את זה פה וזה שם, אז בסדר. הכאב מזכיר עכשיו קיימת. שזה פה ושם, זה בעצם אותו דבר, אבל כשאני חווה כאב וכשמישהו צועק לידי, אז אני לא חווה את הכאב. זה הבדיקה לראות עד כמה את באמת נמצאת באחד או לא. בן אדם אומר, אני נמצא באחד, לא צופטים אותו ברגל, אומר, למה צבטת אותי? אז אתה לא באחד. זה הדרך לבדוק. איך נבדוק? צבטו, אבל בדקו אם אתה באחד או לא. אחד, שאתה יכול להגיד, איי, כואב לי, זה לא משהו... נכון, זה גם לא סותר, אתה יכול להיות בא, להגיד, צבטו אותי, וזה בסדר. לא, לא הבנתי את זה. תכף נדבר על הנושא של הכאב. אני, כשאני חשה כאב, אני לא חשה כאב של מישהו אחר. תקשיבי, הנושא פשוט, הנושא פשוט. יש לה נפרדות. הנושא פשוט. כשאת אומרת הכאב שלי, את מתכוונת הכאב של הגוף, נכון? נכון. יפה, אז קודם כל זה לא שלך, של הגוף. בסדר? אבל השאלה היא, כשאת אומרת אני, למי את מתכוונת? אבל אני חווה את זה. אני יודע שאת חווה. מישהו אחר שרואה אותי סובלת, הוא לא חווה את זה. תקשיבי, אם את היית מספיק זמן יושבת עם עצמך ושואלת עצמך מי אני, אז קודם כל היית משתחררת מהאחיזה בזה שאת הגוף שלך. אז איך זה שבכל זאת אני מרגישה רק את הכאב הפיזי שלי, ולא של אחרים? אני מסביר. זה מה שאני שואלת, כאילו. את אומרת, מה השאלה? אני אסביר את השאלה. אני אומרת, אם אני גם מישהו אחר... אני אומרת, כולם אחד, כשבעצם הדבר, הרובד הכי שטחי של החיים זה הפיזיות, כן? כן, זה כשמישהו אומר לי שכל אחד, אני אומר, אז תגיד לי מה הוא חושב, השני. למה אתה יודע מה, למה אתה יודע מה אתה חושב, למה הוא חושב? נכון, זה אומר שאחד זה משהו אחר. מה זה אחד? יש מלא אנשים חושבים, הכל אחד, הכל אחד. אז אם הכל אחד, למה אני לא יודע מה קורה שם בסין? אבל אני אחד עם סין, אז למה אני לא יודע מה קורה בסין? למה אני לא יודע מה קורה מחוץ לכדור הארץ? אבל אני אחד עם הכל, אז למה אני לא יודע מה קורה שם? כי אתה לא מחובר לאחד. אבל הכל אחד. אבל הכל אחד, למה אני לא יודע מה קורה שם? התשובה היא פשוטה, הכל אחד זה משהו אחר בכלל. כי באחד, כי אתה לא, אם היית יודעת מה קורה בסין, את גם לא באחד. גם אם היית מרגישה את הכאבים של כולם, את גם לא באחד. האחד הוא משהו אחר.
יש פה שני רבדים, יש את הרובד שבו יש אני ויש לא אני, וזה שולחן וזה כיסא, וזה כאב וזה לא כאב, וזה הכאב שלו וזה הכאב שלי, זה רובד אחד. ויש רובד אחר שבו יש אחד. מה זה אחד? אחד זה כלום. זה לא אני אמור, בגלל שזה אחד אני אמור לדעת מה קורה שם. איך זה מסדר שני הרבדים ביחד? אז רק בין שאלה אחרת. את הנפרדות ואת האחדות באותו... רגע, חכי, קודם כל... זה בעצם... כן, אבל קודם כל שתבינו, מה זה אחד? הכל אחד זה לא אומר אני אמור לדעת מה הוא חושב. אצל אלוהים נגיד שהוא מעל הזמן, במרכאות, הוא לא יודע מה יקרה שם. הוא לא זה, למה? כי מבחינתו אין שינוי בכלל במה שקורה שם ולא קורה שם. שמהצד של האחד את לא אמורה להרגיש את הכאב שלו, מהצד של האחד את לא אמורה לחוש הבדל בין עצמך לבין לא עצמך לבין כאב, להבנת אותי? זה משהו אחר. למה יש את זה? שלי כואב ולא לא כואב באמת. אה? אז באמת, מה אנחנו אומרים? זה שלי איך ולא לא איך. זה שאלה אחרת. רגע, מה את הבנת? את הבנת? את מצפה. אני אענה לה עוד מעט. הבנתי שיש רובדים. את מצפה, את מבחינתך אחד פירושו, שאני אמורה לדעת מה, אם עכשיו כואב לרגל, את אמורה לדעת את זה, נכון? אבל זה לא נקרא אחד מוחלט, כי באחד מוחלט הכל אחד, כשהכל אחד את לא אמורה לדעת שכואב לרגל. תכלס, כאילו אם היא מרגישה את הכל, גם נניח, היא מרגישה את כל הרגשות כולם, את כל החוויות כולם, הכל ביחד ובככה, ועדיין ניתן את הכלום. נכון, נכון, נכון. יש לדעת את הכל, אוקיי? רבי נחמן אומר, כשבן אדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אז הוא יודע את הכל בידיעה אחת. אתה יודע את כל מה שאפשר לדעת בידיעה אחת. לדוגמה, נגיד שאתה רואה יש חלון, אתה לא יכול בבת אחת לחשוב גם על הזכוכית שלו וגם על הברזל שלו. אתה יכול לחשוב או על הזכוכית או על הברזל או על החלון. אתה לא יכול בבת אחת לחשוב על שלושתם. אתה יכול להגיד, אתה חושב על בית, אתה לא יכול לחשוב גם על הבית וגם על השולחן בבת אחת. ויש דבר שנקרא לדעת את הכל בידיעה אחת. אבל מה זאת אומרת לדעת את הכל בידיעה אחת? שאתה יודע את כל הדברים האפשריים בבת אחת. אתה חושב על כל הדברים הקיימים בבת אחת, אבל אם אתה חושב על כל הדברים, קודם כל, אם אתה חושב על כל הדברים הקיימים בבת אחת, אתה בעצם חווה שלמות. כי אתה לא חסר שום דבר. כי אם אתה חושב על משהו אחד, אז אתה לא חושב על משהו אחר, אז אתה חווה חיסרון. אם אתה חושב על כל הדברים בבת אחת, שזה גם הדברים, אתה חושב שלמות, נכון. אבל תכף שזה, אבל כשאתה חושב על הכל בבת אחת, אז בעצם אתה לא חושב על שום דבר. כי אם את בו זמנית תחשבי על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה בבת אחת, על כל הדברים אפשריים, אז את לא חושבת על שום דבר. זאת אומרת, לחשוב על הכל בבת אחת, או להיות הכל בבת אחת, או להיות בכל המקומות בבת אחת, או זה, זה בעצם לא להיות בשום, לא להיות בשום מקום מוגדר. מה את מבינה? מה הבנת? הבנתי שכלום זה סוף כזה. לא, אבל בואי תחזרי אותו מה לשאלה שלך. מה שאלת בעצם? אני שאלתי, אם הכל אחד, אז איך זה שאני מרגישה נפרדות? נתתי את הדוגמה של כאב באמת, שזה הדבר שהכי כאילו... שמזכיר לך שזה את וזה לא את. שמראה לי בזירור... שזה אני וזה לא את. שאני מרגישה כאב, וכל העולם סביבי לא. כן, כן. כן, בתחושה, כאילו. כן. במוחשיות. אני מסכים, אבל אני אומר, זה מראה לך שיש נפרדות, אבל אם תתבונני פנימה לתוך האירועים, אז קודם כל אחד זה משהו אחר. את הבנת אותי שאחד זה משהו אחר? אחד זה משהו אחר. אחד הכוונה היא מוחלט, שאצלך לא אמור להיות הבדל בין כואב לי ללא כואב לי. זה נקרא אחד. עכשיו, אם את תתבונני לתוך התחושות שלך, לתוך החוויות שלך, השכל שלך אומר לך, תראי, נגיד שכואב לך היד. אז את אומרת, זה כואב לי, זה לא כואב לי, נכון? נגיד שזאת כואבת, זה על האש וזה בצד. זאת אומרת, זה חם, זה קר. אבל מי אמר לך שיש הבדל ביניהם? זאת אומרת, מה זאת אומרת? יש הבדל, זה חם, זה קר. אבל אם לא היה לך שכל, היית יכולה לדעת שזה חם, זה קר? אם לא היה לך שום שכל, אין לך שכל, קחי את כל השכל, תחבי אותו. את יכולה לדעת שפה כואב ופה לא כואב? ברור שהעניין הוא מגדרות. אי אפשר לדעת. זה כמו שחייל, אם נגיד חייל באמצע קרב, פחות מרגיש כאב, אולי כי השכל שלו... משהו אחר, נכון, עכשיו, סתכלי. שאם לא היה לבן אדם שכל, הוא לא היה יכול לחוות כאב, אבל הוא גם לא היה יכול לחוות אין כאב. כי אין אצלו דרך להבדיל בין יש כאב לאין כאב. כאב זה סוג של... אלא מה, שאתה מאמין... לזה שהשכל שלך אומר לך שזה שונה מזה. אבל אם אתה לא מאמין לשום דבר,
בפנימיות שלך, אז אתה משתחרר, אם זה באמת אתה לא מאמין, כי אם אתה אומר אני לא מאמין, אבל אתה באמת מאמין, אז אתה גם תחווה. יש הבדל בין להגדיר טוב ורע, לבין להגיד שזה פשוט לא נעים לי. תקשיבי, בלי שכל, אין טוב, אין רע, אין נעים, אין לא נעים, נכון? אנחנו מסכימים על זה? כן, אבל... בלי שכל, לא, אתה תמתין, תמתין. בלי שכל, אין טוב, אין רע, אין לפני, אין אחרי, אין פה, אין שם, אין אני, לא, אין כלום. אין שום ידיעה. אין ידיעה, אין חוויה, אין מחשבה, אין רגש, אין תחושה, אין כלום. עכשיו, השכל הוא לא סך כל הדברים הקיימים. יש גם את האלטרנטיבה שלו. עכשיו, מה שהאדם נמצא איתו 24 שעות, עם השכל, השכל אומר לך, זה אתה, זה לא אתה, זה טוב, זה רע, זה וזה. זה שכל, עכשיו סבבה. אבל אז אתה כל הזמן בחוויה של צמצום. כי אתה אומר, זה פה, זה לא פה, זה נמצא, זה לא נמצא. זה הגדרות, זה כמו שתיקח בן אדם מונגולאי. הגדרות שתלויות? אין לו הגדרות, אין לו עולם. יש לו, את לא באמת יודעת, את לא יודעת מה יש לו. נגיד, לדוגמה, תיקח חיה, לא משנה. יש לו, גם החיה, היא יודעת שהיא רעבה, היא לא יודעת שאני רעב, נכון? היא טורפת כי מישהו חייב. נכון, אני אומרת רק שיש את ה... בוא נגדיר את זה רובד יותר נמוך מהשכל ונפש, שהגוף כאילו... תקשיבי, תקשיבי. כל דבר שאתה יודע משהו, זה נקרא שיש לך שכל. החיה יודעת שהיא קיימת, יש לה שכל. אבל החיה לא, אין לה מונחים של זמן, אין לה... קודם כל, קודם כל, קודם כל, אל תדברי בשם החיה. תגידי, כפי שאנחנו תופסים את החיה. זה סתם משנה. כפי שאני תופסת. אבל עכשיו אני אומר לך שזה לא משנה, יש לה תפיסה אחרת. גם את, אין לך זיכרון כמו של מישהו אחר. בסדר? אז אני ביחס אליו, את נחשבת לחיה, כי אין לך זיכרון, נגיד. אבל זה לא משנה. בעיקרון, כל זמן שאתה מסוגל להבדיל זה פה וזה שם, גם החתול יודע להגיד זה קיר וזה דלת, נכון? אני אומרת שיש הבדל בין המילים והגדרות לבין החוויה עצמה. אתה לא מגדיר את הדברים לא יהיה הגדרה של רע, לא יהיה הגדרה של כואב, אבל אני מרגישה שזה לא נעים לי, שאם מישהו בוקר אותי, פעם, זה מרגיש לי לא נעים. אני לא מגדיר, בסדר, תקשיבי שנייה. קודם כל כעיקרון. כל חוויה, תחושה, מחשבה, רגש, זה אומר שיש לך שכל. כלשהו. ויש גם את האין שום שכל. ואם תרצו תקראו לו מעל השכל, אם תרצו תקראו לו מתחת, אם תרצו תקראו לו ההוויה של המקיף של מה שתרצו. בסדר? הרעיון הוא שאם אתה נכנס לתוך השכל פנימה, ואתה בודק על מה הוא עצמו מבוסס, אתה מגלה את האין שכל. אתה מגלה שכל מה שאתה בטוח שזה ככה, זה רק אמונה. כי זה לא מחויב. אוקיי, אבל אם אתה נגיד מגיע למקום הזה, אז עדיין אתה מרגיש כאב פיזי, אתה לא יכול להימנע מזה. תשובה.